בעזרת השם, נמשיך במעשה בישיבת הקבצנים. נזכיר בקצרה מה שראינו עד עכשיו, ונמשיך. ביער נעבדו בן ובת, שני ילדים קטנים נעבדו ביער, ואז, כשלא היה להם מה לאכול והם בכו, אז כל פעם היה מגיע קבצן אחר עם לחם, והיה נותן להם לאכול. עד שהם קצת גדלו, הצליחו לצאת מהיער, והצטרפו, הילד והילדה, הבן והבת, הצטרפו לחבורה של קבצנים, והחליטו ביניהם שכך זה הדרך, להיות קבצן. החליטו ששניהם יהיו תמיד ביחד, יהיו קבצנים. עם השנים הם גדלו, הבן והבת, והם לא, מכיוון שהם לא היו אחים, עלה על דעתם של הקבצנים שהיו איתם ביחד, לחתן אותם. והחליטו לעשות את החתונה, שזו החתונה הקדושה של הבן והבת. ואיך עשו את זה? הרי הם היו קבצנים, לא היה להם מקום, לא היה להם אולם, לא היה להם אוכל. אז אספו ביחד כל הקבצנים. היה איזו סעודה גדולה, אספו ביחד את כל מה שצריך לאכול, וחפרו בור. חפרו בור גדול שיכול להחזיק 100 אנשים, וכיסו את הבור הזה בקנים ואפר וזבל, ונכנסו לתוך הבור ושם עשו את החתונה. ורוב הסיפור זה מספר עכשיו מה היה בתוך הבור הזה, בשבע הימים של הברכות, שמברכים את החתן והכלה ושמחים לכבודם. ורבנו, כשרבנו סיפר את הסיפור הזה, אז רבנו אמר, אם לא באתי לעולם, רק לספר את הסיפור הזה, זה כבר היה חידוש גדול מאוד. כמו שהזכרנו בעבר, המעשה הזה זה כולל את כל התורות של רבנו, ואת כל השיחות של רבנו, ובאמת גם את כל הזוהר הקדוש, וכל הסודות של התורה, הכל נמצאים בתוך הסיפור הזה. אז אנחנו צריכים עכשיו להמשיך מהחתונה. רק נזכיר על מה מרמזים הדברים. הבן והבת זה מרמז על כלל נשמות ישראל. שכלל ישראל, נשמות ישראל נקראים בן ובת שהלכו לאיבוד ביער. והיו קטנים והלכו לאיבוד ביער. היער, כמו שאמרנו, זה סוד של ההנהגה. הנהגה שנקראת פר דינים. כי הגימטריה של המילה יער זה 280, זה פר. והפר דינים, המשמעות של המושג הזה, זה אומר כל המציאות של הקשיים והניסיונות והאיסורים שכל אדם עובר, זה נקרא שאדם נמצא ביער, זה נקרא שאדם נמצא תחת ההנהגה של הפר דינים. והאדם, בהתחלה, ההתחלה של כל אדם, זה שאדם תמיד מתחיל מקטנות. מה הכוונה מקטנות? בהתחלה האדם לא מבין, הוא לא מבין מה רוצים ממנו, הוא לא מבין את דרכי השם, והוא לא יודע איך להתנהג ואיך להתמודד בכל מה שעובר עליו. זה נקרא שהם היו קטנים ונעבדו ביער. ובאמת, בזמנים האלה, במצב הזה, שאדם נמצא בקטנות הדעת, אז האדם עדיין לא מבין את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הוא לא מבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו, ומה הוא צריך לעשות. ואז הבן אומר, שמרמז לנו פה על עניין עמוק, הקבצנים באו ועזרו להם בזמן שהם היו ביער. על מה זה מרמז הקבצנים? הקבצנים מרמזים שזה הסיוע, זה העזרה שהקדוש ברוך הוא עוזר לאדם במצבים הקשים. כי זה כלל גדול מאוד. הקדוש ברוך הוא אף פעם לא עוזב את האדם. והוא מסייע לנו. והסיוע זה נרמז על ידי הקבצנים. שהקבצנים זה מרמז על נשמות של צדיקים שתמיד באים ומסייעים לאדם. ברגע שהאדם נמצא באיזשהו צרה, באיזשהו קושי, אם הוא רק לא ייפול בדעתו, לא יתייאש במצבים האלה, אז מיד משמיים שולחים לו סיוע. הסיוע זה על ידי נשמות הצדיקים. איך זה מתגלה אצלנו, איך זה מתבטא אצלנו? באמת, אנחנו לא רואים. זה לא שאנחנו רואים את הצדיקים באים ומסיים לנו. אבל פתאום האדם מרגיש משהו בתוך הפנימיות שלו, בתוך הנפש שלו, פתאום הוא מרגיש שזה כוח, הוא מרגיש שזה אור, הוא מרגיש שזה התחזקות, בכל אופן לקום ולהתמודד עם המציאות שבה הוא נמצא. למעשה, בדור שלנו, אם לא היה לנו את הסיוע הזה, אז לא היינו יכולים לעשות שום דבר. זה מה שכתוב. איש לא ירים את ידו ורגלו בכל ארץ מצרים בלעדי יוסף. יוסף זה מרמז על הצדיק. מצרים זה עכשיו, איפה שאנחנו נמצאים? זה המיצרים, זה הניסיונות, זה הקשיים. אף אחד לא היה יכול להתמודד כנגד כל הניסיונות והקשיים אם לא היה בא יוסף. זה מבחינת הצדיק שעוזר לנו. אז זה הקבצנים שבאו ביער ועזרו להם. אז זה מתגלה אצלנו שפתאום או שמשהו טוב קורה, פתאום נפתח לאדם דרכים, משהו, איזה השפעה חדשה,
איזה דרך חדשה נפתחת לאדם, או שזה יכול גם להתגלות אצל האדם, שפתאום האדם מרגיש בתוכו, בתוך הלב, בתוך הנפש, הוא מרגיש איזה אור, הוא מרגיש איזה כוח, שעוזר לו לקום על הרגליים ולהמשיך הלאה. ולולי זה, הוא כבר היה במקרה הכי טוב, היה נכנס למיטה, הוא אומר אם הוא נשוי לאשתו, אם הוא לא נשוי, הוא אומר להורים שלו, אני הולך לישון, מתי שתשמעו את תקיעת השופר של המשיח, תראירו אותי. עד אז אני לא רוצה להכיר את העולם. יש היום הרבה, שלא רוצים להכיר את העולם עד שלא יבוא המשיח. אז מרוב מה שעובר. אז הכוח הזה לקום על הרגליים ולהמשיך הלאה, ועד רבה, והרבה פעמים, אנחנו עוד יותר, יתר על כן, רואים אנשים מתחזקים, פתאום אדם מתחזק, ומתחיל להתעורר בתשובה, נוסע לצדיק, מקבל כוחות, אז זה רבנו אומר לנו, כל זה בא מסיוע של צדיקים, נשמות של צדיקים מסייעים לו. מה המקור של הדברים? זה כתבי רבנו הארי הקדוש, בשאר הגלגולים הוא מרבה מאוד לדבר על הנקודה הזאת. שעיקר התשובה ועיקר הכוח בדורות שלנו זה על ידי הדרך הזאת. ואז אחרי כמה פעמים שקיבלו, שסייעו להם, לאט לאט הם גדלו. על מה שהם גדלו זה נקרא שהם גדלו בדעת. הדעת שלהם התחילה לגדול, התחילו להתחיל להבין דברים. כי כך הדרך, שעם הזמן אדם מתחיל להבין דברים. כשאדם מתחיל להבין דברים, אז הוא יכול כבר לעמוד בכוחות עצמו, וזה עכשיו הדרך שהם יצאו מהיער. שיצאו מהיער והחליטו שהם יהיו קפצנים. דיברנו על הנקודה הזאת, שהעיקר היסוד והדעת של האדם זה, שאדם יהיה קפצן בעולם הזה. שברגע שאדם מבין שפה בעולם הזה צריך להיות קפצן, פה הוא מתחיל ללכת בדרך הנכונה. ומה זה הקפצן? זה רמז כמובן. הקפצן זה מרמז להיות קפצן אצל הקדוש ברוך הוא. זה הדרך שרבנו אמר, התבודדות עם העלה עליונה עולה מן הכל. שאדם יודע למצוא ומחפש זמנים, מצבים, דרכים, איך הוא יכול ללכת בדרכי התפילה. יש כאלה שזה בשדה, יש כאלה זה בחצות, קברות צדיקים, בכותל, ליקוטי תפילות, תיקון הכללי. כל אחד יש לו דרכים. לכל יהודי יש שערים. ואנחנו צריכים לחפש את השערים שעל ידם, שערים של תפילה. שאם נמצא את השער, כל אדם, אם נמצא את השערים שלו, אז הוא יכול לפעול הרבה פעולות. אבל מה שהם השיגו והבינו, זה הם השיגו והבינו שזה הדרך של האדם היהודי. אי אפשר לעבור בשלום את העולם הזה, אם אדם לא מבין, אם האדם לא השיג כמה הוא צריך לבקש רחמים מהקדוש ברוך הוא. כי כל רגע ורגע, בפרט עכשיו, לפני הגאולה, שחזל כבר אומרים, כמה ניסיונות וקשיים יהיו בדור האחרון, לכן, כל רגע האדם נמצא באיזושהי בחינה של סכנה, אבל אם אדם זוכה ללכת בדרך של הקפצנים, בדרך של התפילה, ההתבודדות, לבקש מהקדוש ברוך הוא, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אז צריך לדעת על ידי זה, אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, על ידי זה נמשך על האדם הרבה מאוד סיוע, סייעתא דשמיא. יש מקום בליקוטי הלכות, הלכות ברכת השחר, הלכה ה', אומר רבי נתן בלשון הזאת, אדם שזוכה כל יום לפרש שיחתו עם הקדוש ברוך הוא ולהתבודד, הקדוש ברוך הוא מכניס אותו תחת כנפי השכינה. הקדוש ברוך הוא שומר על האדם היהודי. זה עכשיו כולם מפחדים, יהיה מלחמות, לא יהיה מלחמות. הכל זה צריך לדעת. הביטחון שלנו זה התפילה, זה ההתבודדות, זה הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא. בפרט עכשיו, כל יום שובר, כמה שיותר אדם ילך בדרך הזאת, ככה יהיה עליו יותר שמירה. אז הראה לי, ידיד שלי, הראה לי איזה סרטון שפרופסור גוי מדבר. פרופסור גוי בנוצרי, נוצרי, הוא מודיע שהוא נוצרי, בסרטון הוא מספר, הוא נוצרי. ראיתי, אחר כך הוא הראה לי שמיליונים כבר צפו בזה, והוא מוסר שיחה שלמה. אם לא הייתי רואה את זה, אולי היה מצהיר על עצמו שהוא פרופסור גוי, הייתי חושב אחד המשגיחים בישיבות בירושלים מדברים. אז הוא אומר שמה, תדעו לכם, עוד מעט הקדוש ברוך הוא, ככה אומר, האלוקים הולך להושיע את עם ישראל. הוא אומר, אבל תדעו לכם, גם לכם יש תקווה. בעצם הוא אומר, גם לנו יש תקווה. מה הכוונה גם לנו? גם לגויים יש תקווה. מה התקווה של הגויים? בלשון הזאת הוא אומר להם, אם נזכה לקרוא ולהתפלל לאלוקי אברהם, יצחק ויעקב, אז הוא גם יושיע אותנו. אז אפילו גויים כבר מדברים מהדיבורים האלה. אז כולם יודעים את זה כבר. אז זה מה שרבנו אומר, זה צריך להיות קפצן. קפצן זה העיקר הביטחון שלנו בעולם הזה. הדיבורים עם הקדוש ברוך הוא, ובאמת,
רואים את זה. אדם שהולך בדרך הזאת, יעבור מה שיעבור, כל אחד צריך לעבור בשביל התיקון שלו, אבל הכל יסתובב לטובה. כל מה שיעבור על האדם, הכל בסופו של דבר יתהפך לטובה. זה, אין דבר יותר שנותן ביטחון לאדם מהנקודה הזאת. ואז, ככה הם גדלו. ככה הם גדלו בחבורות של קפצנים. אז הזכרנו שחבורות של קפצנים זה ישיבות וכוללים של ברסלב. מי שרוצה לחפש חבורה של קפצנים, ברוך השם, היום בכל עיר נפתחים עוד ועוד. זה, עם ישראל מבין, זהו, אין תקווה, רק להיות קפצן. אז נפתחים מקומות ששם הקפצנים מתאספים ביחד, מדברים על ההתחזקות והולכים להתבודד. אז זה כל הכוללים, ישיבות של רבנו. ואז כך בדרך הזאת הם גדלו. הם גדלו עד שהם זכו להיות, להתחתן זה עם זה. אז זה נקרא החתונה הקדושה. החתונה זה מרמז על מדרגה רוחנית. לכן כתוב בספרים הקדושים למה אנחנו מחכים, כל עם ישראל מחכה לחתונה הכללית שתהיה. החתונה הכללית שתהיה, זה נקרא איחוד קודשא בריך הוא ושכינתא, שעל ידי זה תהיה הגאולה השלמה. עכשיו, כל פעם שאדם זוכה לאיזושהי בחינה של עלייה רוחנית, וכל שכן, שלפעמים אדם יקבל מתנה, הוא זוכה לעלות יש מעלית, לפעמים עולים במדרגות, לפעמים זוכה להיכנס למעלית. אדם לוחץ, קומה 10, פתאום הוא נמצא ישר בקומה 10. אז ההתקרבות לצדיק, ההתקרבות לקדושה, זה נקרא סוד החתונה. בספרים הקדושים יש הרבה קשר בין העלייה הרוחנית לבין חתונה כפשוטו. בספרים הקדושים כתוב על זה הרבה מאוד את הנקודה הזאת. אבל פה רבנו מרמז לנו על עלייה רוחנית שהם זכו. הם זכו למדרגה רוחנית חדשה, הבן והבת, שזה נקרא שהאדם היהודי זוכה לבחינה חדשה. הוא מגיע למקום חדש. ומדי פעם בפעם, כשיש עת רצון, בפרט שאדם רוצה ומשתדל ונוהג לדבר עם הקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יודעים את זה, אבל כתוב בספרים הקדושים, פתאום הקדוש ברוך הוא בא ומעלה את האדם למציאות חדשה לגמרי. לכן צריך לדעת שזה אחת הסיבות שרבינו אמר, אין שום ייאוש בעולם כלל. מדוע? מכיוון שלא אנחנו מעלים את עצמנו. צריך לדעת, אנחנו עושים את ההשתדלות, אנחנו רוצים. אנחנו מדברים עם השם, הולכים לשדה, זה עדיין לא עולים מזה. זה מגלה את הרצונות לפני הקדוש ברוך הוא. שיש כך וכך מספיק רצונות ותפילות ודיבורים והתחזקות, אז יום אחד אפילו האדם לא יודע את זה. הוא הולך לישון, הוא קם בבוקר, הוא כבר במציאות חדשה לגמרי. זה כתוב, זה מסביר לנו רבנו אריה הקדוש. פתאום האדם עבד, יש שמות של מדרגות. אז יש מדרגה שנקראת נפש, זה מדרגה שלמה. יש בזה הרבה בחינות. אז אומר רבנו אריה הקדוש שלפעמים יש לאדם זכות, הוא הולך לישון בלילה, לוקחים לו את הנפש, נותנים לו רוח. פתאום הוא קם בבוקר, הוא לא יודע, אבל הוא כבר אדם אחר לגמרי. הוא כבר בעולם אחר לגמרי. ייקח זמן, פתאום הוא ישים לב שהוא נמצא בכלל במצב אחר לגמרי. אז זה נקרא שמעלים את האדם למציאות חדשה. וזה נקרא סוד החתונה. סוד החתונה שמעלים את האדם למציאות חדשה לגמרי. רבנו אומר, אבל בשביל לזכות לזה, אז יש תנאים. הדבר הראשון, שאדם יסכים שהחתונה תהיה בבורות. מה זה בבורות? אל תבעט בכל מה שמעבירים אותך. מדי פעם ופעם לוקחים את האדם, תופסים אותו פה בצברון, ומוליכים אותו, יש איזה בור, מכניסים אותו לתוך הבור. חושך, לא נעים שם, לפעמים הוא שומע שם גם קולות של נחשים, באים אליו מכל הכיוונים. אל תתבלבל, אל תיבהל. זה אמנם קשה, זה באמת קשה, אבל צריך לזכור, לא להיבהל מזה. ברגע שאנחנו לא עוזבים את הקדוש ברוך הוא, גם הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותנו. אז זה דבר אחד. אבל רבנו אומר, ואת הבור הזה מכסים בקנים אפר וזבל. אז זה שלוש תנאים לאדם לזכות להיות בחתונה, שהוא מוכן לרדת ללבושים של קנים אפר וזבל. קנים זה עצה שבדרך שרבנו גילה לנו והכניס בנו מאוד חזק, זה נקרא שיחות חברים, קנה לך חבר. קנים זה קנה לך חבר, אתה צריך קנים, אתה צריך חברים, אתה צריך לקנות כמה חברים. מה זה החברים? חברים שיהיה חברים שאפשר לדבר איתם בנקודה של אמונה, של נקודה של התחזקות, ביראת שמיים, בפרט אם זוכרים לדבר מהנקודה של הצדיק, אחד עם השני. אז רבי נתן אומר בליקוטי הלכות, שעל ידי חברים אפשר להשיג יותר מאדם בשיחת חברים, בשיחות חברים יכול להשיג יותר ממה שהוא ישיג אם הוא ידבר עם הצדיק בעצמו. לכאורה זה פלא.
בפלא, שני חברים ידברו אחד עם השני, אז אפשר להשיג יותר ממה שאני אלך לצדיק ונדבר איתו? אומר רבי נתן, כן. אז זה לא, הרבה שנים לא הבנתי, איך זה יכול להיות? אז לפני כמה שנים הייתי אצל תלמיד של צדיק גדול מאוד בירושלים, הצדיק קוראים לו רב אושר, אז הוא סיפר לי שרב אושר היה אומר להם תמיד, על ידי שיחות חברים אפשר להשיג יותר ממה שמשיגים בשיחה עם הצדיק. למה? מדוע? אז הוא אמר כך, הוא אמר שחברים מדברים, אז הלבבות שלהם פתוחים זה לזה. זה העניין של חברים. אבל מה זה חבר? חבר זה מלשון התחברות, חיבור. אז הם מתחברים ביחד בלב, באהבה וביראת שמיים, אז הוא אמר שמתחיל להיות הערה הדדית. זה אחד מאיר לשני, ואז יכול לרדת להם כאלה השגות וכאלה דיבורים, שגם אם ידברו עם הצדיק הוא לא ידבר איתם כזה. אבל הרגע, אבל מאיפה יש להם את כל זה? אז הוא אמר, רב אושר אמר דבר נפלא מאוד. הוא אמר, אם שהצדיק רואה שתי חברים מדברים כאלה דיבורים וכזאת אהבה, אז באמת הצדיק מתעבר בהם והוא בעצמו מדבר את הדיבורים האלה. אז חברים מדברים. אמרתי למישהו שלפעמים כדאי ללכת עם זה, היום זה לא בעיה וכל פלאפון אפשר להקליט. לפעמים יש שיחות חברים כאלה שאדם אפילו בעצמו לא יודע מה הוא דיבר. הוא שואל את עצמו, איך יכול להיות שדיברתי כאלה דיבורים? אז באמת, אתה לא דיברת. זה רק עבר דרכך. פה אל פה אדבר בו. הצדיק אומר, פה אל פה אדבר בו. כמו, הקדוש ברוך הוא אמר את זה למשה רבנו, הקדוש ברוך הוא אומר את זה לצדיק, הצדיק אומר לנו את זה. פה אל פה אדבר בו. אז זה בחינה של קנים. קנים זה בחינה של החברים, של השיחות חברים, שכמה שזה חשוב, זה בחינת פיקוח נפש בדור שלנו. הנקודה השנייה זה אפר. אפר זה, ונפשי כאפר לכל תהיה, זה יקרא מידת הענבה. שאי אפשר להיכנס לבורות האלה, לבור של החתונה הקדושה, ולשמוע כאלה גילויים וכאלה השגות, אדם לא יכול אלא על ידי מידת הענבה. זה צריך לדעת שאין דבר שמרחיק את האדם יותר מהאמת, זה הגאווה. אמנם, בוודאי שלכל אחד מאיתנו יש גאווה, זה לא, זה לוקח שנים, אבל על כל פנים, אנחנו צריכים להתפלל על זה. צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא, שיפתח לנו את העיניים לזכות להגיע למידת הענבה. כי מידת הענבה זה ההצלחה של האדם בעולם. כל מה שאדם מקבל, אז הוא מקבל על ידי הענבה. לכן התורה שמשבחת את משה רבנו, הצדיק הכי גדול שעלה להר סיני, קיבל את התורה, נותן לנו את התורה. במה התורה משבחת את משה רבנו? והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. אבל אומר, רבנו אומר, אבל צריך לדעת ולהבין מה זה ענבה. זה אומרים הרבה פעמים, מזכירים את המושג הזה. אבל מה זה מידת הענבה? אומר רבנו, ענבה זה השגה שאדם יודע שכל הכישרונות שלו וכל ההצלחות שלו, הכל זה מתנה מהקדוש ברוך הוא. זה נקרא ענבה. ענבה זה לא שאדם הוא לא מוצלח, הוא הולך כזה עם ראש למטה וכל אחד מבזה אותו. זה לא ענבה. ענבה זה השגה. זה שאדם יודע, ברוך השם, הצלחתי לעשות כך וכך, עליתי, ברוך השם, חיזקתי, עשיתי חסדים, כל אחד, מה שהוא מצליח לעשות, ברוך השם. אבל תדע, אנחנו רוצים להצליח. אנחנו רוצים לקבל מתנות טובות, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו כישרונות, ייתן לנו יכולות. אבל צריך תמיד לזכור שזה מתנה שהקדוש ברוך הוא נתן לך. שאדם יודע שכל היכולות שלו, כל הכישרונות שלו, זה מתנה של הקדוש ברוך הוא, אז אומר רבנו, זה נקרא מידת הענבה. אז זה הבחינה של האפר, שכיסו את הבור. והזבל, אז רבנו אומר, ובאמת, יש דרך שאי אפשר להגיע לענבה אמיתית, אלא על ידי זה שאדם ידע את כל גודל היצרה שיש בו. שאדם ילמד להכיר לאט לאט, לדעת, כן, יש לי יצרה, יש לי יצרה גדול, לא עכשיו להיות עצוב, מדוכה, שיש לי יצרה. לא, הקדוש ברוך הוא ברא אותנו עם יצרה. לכל אחד מאיתנו יש תאוות, לכל אחד מאיתנו יש מידות, לכל אחד מאיתנו יש בלבולים באמונה, וביום אנחנו, כמו רבנו אמר, פעם גלח, פעם הלך, פעם גלח. בשמונה בבוקר אדם מרגיש שהוא רבי שמעון בר יוחאי. עוד שעה כזאת, אז יתעבר בו כבר משה רבנו, יכול לעלות להר סיני, יקבל את התורה. הבעיה הוא חשב בשמונה, הבעיה שבתשע יתעבר בו מישהו אחר, לא משה רבנו יתעבר בו, יתעבר בו איזה שד, פתאום הוא רוצה את כל התאוות של העולם הזה. אתה צריך לדעת לא להיבהל מזה, כי זה המציאות שלנו בעולם הזה. המציאות שלנו, רבנו אמר, הקדושה וההפך משמשים ביחד, אז כמו שפעם אמרתי לאיזה יהודי, אמר, סיפר מה שעובר עליו, אז אמרתי לו,
ככה רבנו אמר, פעם הלך, פעם גלך, פעם שעה מלך, שעה כומר. אז אמר לי, תשמע, שעה, שעה, אני חותם עכשיו על חוזה כזה. הבעיה שצריך זה כל 5 דקות מתחלף. 5 דקות אני רבי שמעון בר יוחאי, 5 דקות אני ברוך ומכפר עוון. אבל לא יודע אם יש גוי כזה בעולם כמוני, פתאום באותם רגעים. אז זה אומר רבנו, יסוד מאוד גדול, שאדם לא יתבייש מלהודות על האמת. אפילו לא צריך לדבר עם אנשים. עם הקדוש ברוך הוא, אל תתבייש. תגיד לקדוש ברוך הוא את האמת, כן, יש לי יצרה. יש לי יצרה גדול. אז אומר, רבנו אומר יסוד מאוד גדול בדבר הזה. אומר רבנו, וזה כתוב בכמה ספרים, פרי הארץ, רבי צדוק, עוד כמה ספרים כותבים את זה, שעל ידי שאדם מכיר את היצרה שלו, על ידי זה הוא יכול להגיע לענווה אמיתית. בלי שאדם מכיר את היצרה שלו, הוא לא יכול להגיע לענווה אמיתית. כי כל הצדיקים הגדולים ידעו שיש להם את היצרה הכי גדול בעולם. אז זה מה שרבנו אומר, להיכנס לחתונה הקדושה, לקבל את, לגלות את כל, את כל השיחות האלה שעכשיו יבואו ויגלו את זה בתוך השבעה ימים, אז רבנו אומר, אי אפשר בלי להסכים לרדת לבורות, להסכים להתכסות בקנים עפר וזבל. כשאדם מקבל על עצמו את זה, אז זה הדרך, זה הדרך שהוא יכול להיכנס לתוך החתונה הזאת. ואז הוא יכול, נפתחים לפניו שערים, שערים חדשים לגמרי. שמעתי לפני שנים, אחד מהצדיקים שבדור, האדמור מפוריסוב. אז פעם, זה היה סיפור נורא מאוד, זה היה לפני יותר מ-20 שנה, הגיע אליו ראש ישיבה, ואמר לה, היו מגיעים אליו צדיקים מאוד גדולים להתייעץ איתו, והגיע אליו ראש ישיבה, ואמר לו, הוא אמר לאדמור מפוריסוב, הוא אמר לו, אני רוצה להתאבד. אז הוא שאל אותו למה, אז הוא אמר לו, אני נכשלתי בעבירה הכי חמורה של התורה. אז האדמור אמר לו, אז אמר לו ככה, אמר לו, עכשיו יש לך דרך, עכשיו יש לך סיכוי לחזור בתשובה. עד עכשיו לא היה לך אפילו סיכוי לחזור בתשובה. אז הוא אמר לו, עכשיו יש לי סיכוי, ועד עכשיו לא היה לי סיכוי, לא הבין. אמר לו, עד עכשיו אתה היית חי, היית חי בדמיונות. אתה חשבת שאתה הצדיק הכי גדול בדור, אז לא התעוררת לחזור בתשובה. לא התעוררת לעשות התבודדות, לצאת ליערות, לצעוק לשם שיציל אותך. אז הקדוש ברוך הוא ריחם עליך, כנראה שיש לך זכויות בשמיים. הקדוש ברוך הוא ריחם עליך, הפיל אותך בעבירה כזאת שתדע שאתה צריך להיות בעל תשובה. אז עכשיו אתה יכול להיות בעל תשובה, עד עכשיו היית בדמיונות גמורים. אז זה מה שהרבנו אומר, שזה הדרך שכן אפשר להיכנס לתוך הקדושה. לכן אם אדם רואה בנפשו, האדם רואה בנפשו שהוא הכי גרוע בעולם, אז שלא ייבהל מזה. לא להיבהל מזה, אם אתה הכי גרוע בעולם, למרות שזה גם יכול להיות גאווה, אתה לא בטוח שאתה הכי גרוע בעולם. יש עוד כמה תחרות, בתאוות, במידות רעות. אבל אם אתה רואה שאתה כזה גרוע, כנראה שהקדוש ברוך הוא נתן לך עבודה קשה. הוא סומך עליך, כנראה שיש לך כזאת נשמה שיכולה לברר את כל הדברים האלה. אבל הבעיה היא שעד שזוכים לבוא לדעת של רבנו, היצרה בדרך הפיל על האדם אין סוף עצבויות וכבדות הלב. לכן רוב הדור, מישהו אמר לי, לפני חודשיים היינו באומן, פגשתי שם איזה יהודי, הוא מטפל באנשים. אז הוא אמר לי ככה, 60% תרופות הרגעה, 30% מעשנים עשבים למיניהם, ו10% הנותרים זה ברסלבר. כולם מסתובבים, הרבה מסתובבים עם כבדות הלב. השבוע דיברתי עם כמה אנשים שהם נמצאים בתוך מהלך כזה של כבדות הלב. זה, איך זה הולך? זה דרגות, זה לא כל אחד, זה גם זה, צריך לטפס גם בדרגות האלה. בהתחלה האדם מרגיש רק ככה כבד אצלו, אין לו חיות, כבד לו. כשעולה קצת בדרגה יותר גבוהה, הוא מתחיל להרגיש עצבות. דרגה עוד יותר גבוהה הוא כבר מיואש. זה בכלליות 3 דרגות. זה עולים בדרגות. אז פגשתי כמה אנשים שהם ממש כל המסתובבים, עצובים, מדוכאים. אז אמרתי להם, הם סיפרו לי שבעבר הם היו קצת לוקחים סמים, אז אמרתי להם, איך אתם התרפאים? איך התרפאתם מזה? אז אמרו לי, אתה לא יודע, יש תוכנית, 12 הצעדים, NA. אמרתי להם, תראו, עכשיו רבנו פתח קבוצות NA להיגמל מעצבויות ודיכאונות. צריך לעשות עכשיו קבוצות של 12 הצעדים, איך אדם יוצא מדיכאונות?
זה מה שצריך לעשות, שיחות חברים על זה, לשבת ביחד ולהפנים ולהעיר בתוכנו את הדעת של רבנו, איך יוצאים, איך אנחנו זוכים לצאת מכל הכבדות, מכל העננים שיושבים עלינו. אז אחד הדברים, זה הצעד הראשון. הצעד הראשון ב-12 הצעדים להיגמל מעצבויות ודיכאונות זה, שאדם יתחיל להבין ויתחיל להתבונן שיש בו נקודות טובות. זה אדם לא יכול להתחיל. אדם לא יכול להתחיל דרך אמיתית, אם אדם לא יודע שהוא אדם טוב. אם אדם לא יודע שהוא אדם טוב, הוא לא יכול להתחיל בדרך חדשה. לפני כמה חודשים סיפרנו סיפור, נזכיר את זה, כי יש בזה יסוד מאוד חשוב בסיפור הזה. אני שמעתי את הסיפור הזה מאחד מהמחנכים הכי גדולים בדור, הרב יחיאל יעקובסון. הרב יחיאל יעקובסון היום הוא כבר נחשב אולי גדול המחנכים בדור שלנו. לפני 25 שנה, ידיד שלי טוב, הרב גודלבסקי, בא אליי עם קלטת. הוא אמר לי, בוא תשמע סיפור בקלטת הזאת. ישבנו ביחד, שמענו את הסיפור. הרב יעקובסון מספר שהוא התחיל את הדרך שלו כמורה. והוא חיפש עבודה. אז הוא שמע שיש בבית ספר בתל אביב, בבית ספר טכני לבחורים בגיל 14-15 מחפשים מורה בתל אביב. הוא הלך שם, הוא דיבר עם המנהל. המנהל אמר לו, תראה, באמת אנחנו צריכים לחנך. יש פה כיתה, אנחנו צריכים לחנך. אבל אני לא אסתיר ממך את המציאות. היו פה כבר כמה מחנכים. ככה, הם מחזיקים מעמד משעתיים עד יומיים. המחנך הכי מסור יחזיק פה יומיים מעמד. אמר, טוב, הרב יעקובסון אמר, טוב, כבר, אני כבר פה, ניכנס, אני כבר הגעתי. הוא אומר, נכנסתי לכיתה, אחרי 5 דקות ראיתי, הבנתי מה בדיוק המנהל התכוון. כיתה שאי אפשר לשלוט עליה. זה משימה בלתי אפשרית. אי אפשר להניג את הכיתה הזאת. הוא אומר, איכשהו גמרתי את היום, רציתי לברוח, לא היה לי נעים, איכשהו גמרתי את היום. אומר, באתי הביתה, הבנתי שבעצם אני הולך לעזוב. אי אפשר להישאר עם הכיתה הזאת. אז הוא אמר, אמרתי, עלה במחשבתו רעיון, אמר, כן, אני לא יכול. אבל פנה לקדוש ברוך הוא, אמר לקדוש ברוך הוא, אני באמת לא יודע איך משתלטים על כיתה כזאת. אבל בוודאי שאתה יודע. אז אתה, תן לי רעיון, מה לעשות? לא יודע מה לעשות פה, תן לי אתה רעיון. אומר הרב יעקובסון, נפל במחשבתו רעיון. למחרת בבוקר הוא בא לכיתה, הוא אמר להם, אמר לכיתה, אמר שכל תלמיד יוציא דף ועט, וירשום על הדף את השמות של כל הילדים בכיתה, אבל כל אחד שירשום את כל השמות חוץ ממנו עצמו. אז כל אחד רשם את כל השמות. אחר כך הוא אמר להם, עכשיו אנחנו מתחילים את היום בעבודה, אני נותן לכם עבודה. מה העבודה? יש לכם את הרשימה של כל הילדים בכיתה. כל אחד רושם דבר אחד טוב לפחות שהוא ראה בחבר שלו. עכשיו לא משנה, פעם אחד הוא נתן לך שני ענבים, פעם אחד הוא חייך אליך, פעם אחד אמר לך בוקר טוב, לא משנה מה. על לפחות חייבים, כל אחד חייב לכתוב לפחות דבר אחד טוב על כל אחד מהכיתה. ואם רוצים להרבות בזה, אפשר, אין בעיה, אפשר, אבל לפחות דבר אחד טוב. אומר, הרב יעקובסון מספר, הוא אומר, מרוב תדהמה הם עשו מה שהוא אמר להם. הם לא יקלו בכלל מה מדברים איתם, אז הם עשו את זה. מה עשה? כשגמרו לכתוב, הוא לקח מהם את הדפים, אסף מכולם את כל הדפים, כמובן, כל הדפים היה בעילום שם, והוא עשה דבר פשוט, הוא התחיל לקרוא את הדפים האלה. פשוט התחיל לקרוא דף אחרי דף. אומר, מספר הרב יעקובסון, אני נשארתי עם הכיתה הזאת עוד 2 שנים. אחר כך, הסיום של הסיפור מספר שהיה, עברו כמה שנים מאז, ויום אחד ביקשו ממנו להעביר הרצאה בבסיס של חיל האוויר. עברו כמה שנים, ביקשו ממנו למסור שיחה בבסיס של חיל האוויר. בסדר, הוא בא, הוא אומר, היו שם למעלה מ-200 איש, מסר את השיחה. לאחר מכן, אחרי שהוא גמר, ניגש אליו קצין, אחד מהקצינים שם, ואמר לו, כבוד הרב, זוכר אותי? אז הסתכל, אמר, אתה מוכר לי. אומר לו, אני פלוני ופלוני מהכיתה הזאת. הוא מספר לו, הקצין הזה, ואומר לו, תשמע, אני רוצה לספר לך משהו. באותו בוקר, כשעשית לנו את העבודה הזאת,
לדבר הזה, אומר, תדע לך, באותו רגע אני נולדתי מחדש, נבראתי, כך הוא אמר, נבראתי. נתנו לי נשמה חדשה. אומר לו הקצין, הקצין אומר לה, ספר לרב יעקובסון, אומר, תדע לך, הייתי אז בן 14 וחצי. מהרגע שנולדתי, עד אותו בוקר, בחיים שלי אני לא שמעתי מישהו שיגיד עליי איזשהו דבר טוב. אין, לא היה. במשפחה זה רק ביקורת, במקרה הטוב רק ביקורת, אם זה לא מכות וכן הלאה. אומר, גדלתי בחברה כזאת. כל המציאות שלי, זה אומרים לי, תשמע, אתה בן אדם שלילי. אומר, אני בחיים שלי לא שמעתי מילה אחת טובה. אומר, באותו בוקר, פתאום אתה מקריא 30 דפים, בכל דף יש לפחות דבר אחד טוב עליי. אומר, אמר לו, אתה יודע מה קרה לי באותו רגע? אומר, באותו רגע קיבלתי נשמה חדשה. זה, מה זה הסיפור הזה? הסיפור הזה זה תורה רשפ"ב בליקוטי מוהר"ן. זה מה שרבנו אומר לנו את עומק הדבר. כמה חשוב שאדם ידע את האמת, את האמת המוחלטת, והאמת לאמיתה שהוא באמת טוב. רק יש יצר רק כזה גדול בעולם שמסתיר מאיתנו את הדבר הזה, והיצר רע עובד, זה בשיטתיות, זה שנים. אתה שלילי, אתה לא בסדר, ומעבירים ביקורת וכן הלאה. לכן רבנו אומר, מגלה לנו, כמה האדם צריך להתעורר, להתעורר ולחפש בעצמו ולדעת את האמת. הפוך, זה שאדם לא יודע בתוכו שהוא טוב ושיש בו הרבה דברים טובים, זה השקר. רק היצר רע הוא חכם גדול מאוד, הוא יודע להסתיר את זה, הוא יודע מאוד מאוד להסתיר את זה. אחת העצות להתחיל לקבל את ההערה הזאת, זה ללכת לצדיקים גדולים. גם כפשוטו, או לצדיקים חיים, או ללכת לקברות צדיקים. מדוע? כיוון שהצדיק מאיר בנו את הנקודה הזאת. סיפרנו סיפור, לפני הרבה זמן סיפרנו סיפור שמובא בגמרא במסכת בבא מציע. הגמרא מספרת שרבי יהודה הנשיא היה אחד מגדולי ישראל, אחד מהתלמידי חכמים הכי גדולים בכל הדורות, הוא כתב את המשניות, הגיע לעיר, ובעיר הזאת היה שם בעבר גר חבר ילדות שלו. חבר ילדות של רבי יהודה הנשיא היה רבי אלעזר ברבי שמעון, הבן של רבי שמעון בר יוחאי. וזה, כשהוא הגיע לשם, רבי אלעזר כבר נפטר. שאל רבי, יש בן לרבי אלעזר? אמרו לו, יש לו. שאל, מה טיבו של הבן? אמרו לו, הבן הזה הוא, כמו שהרבה פעמים אמרתי, אני לא אומר את הלשון של הגמרא, לשון מאוד חריפה. אני ממתן את הלשון של הגמרא. אמרו לו, הבן של רבי אלעזר ורבי שמעון, שבבניק מספר אחד בעיר הזאת. זה אחרי למתן את לשון הגמרא. היה בעייתי ביותר, הגמרא אומרת, בעייתי ביותר. אמר להם, רבי, תקראו לו. כשהגיע אליו, הבחור, קראו לו יוסי. מה עשה רבי יהודה הנשיא? שם את שתי ידיים על הראש שלו ואמר לו, אני מסמיך אותך להיות רבי. שצריך להבין, לדעת, להסמיך להיות רבי, זה לא הכוונה כמו שהיום, היום לכל אחד קוראים, כבוד הרב, הרב, ברוך השם, זה טוב, זה דרך ארץ, אבל זה עוד לא אומר שזה נקודת האמת. להסמיך בזמן התנאים, זה היה מדרגה רוחנית, שרק מי שקיבל מרבותיו, שקיבלו מרבותיהם, עד משה רבנו, רק הוא יכול להסמיך. הסמיכה זה היה דבר בעל ערך מאוד גבוה. הסיפור עוד ממשיך שהוא חזר בתשובה גדולה, הבחור. אבל שואל רבי צדוק הכהן מלובלין, אתה בא לך שבבניק שמסתובב ברחובות בעייתי ביותר, מאוד מאוד בעייתי הוא היה, שואל אותו, אומר רבי צדוק, מה אתה מסמיך אותו להיות רבי? מה אתה עושה צחוק ממושג הרבי? אתה מקל ראש בזה? אומר רבי צדוק יסוד מאוד גדול, רבי יהודה הנשיא, לא שהוא דיבר איתו, אמר לו, אני מסמיך אותך להיות רבי, אומר רבי צדוק, רבי יהודה הנשיא דיבר עם הנשמה שלו. רבי יהודה הנשיא, הצדיק רואה איזה נשמה יש לאדם. הוא ראה של הבחור הזה, שמסתובב ברחובות, הוא אמר, רואה שיש לו נשמה של תנא, נשמה של תלמיד חכם עצום. מה הוא עשה? הוא ישר התחיל לדבר עם הנשמה הזאת, ושהוא הסמיך אותו להיות רבי, אומר רבי צדוק, הוא עורר את הנשמה הזאת, תתעוררי הנשמה. זה נקרא שהצדיק מעורר בתוכנו את הנקודות הטובות. לכן, כשנוסעים לצדיקים, אנחנו עושים לרבנו, אז רבנו מוליך אותנו בדרך ארוכה של תשובה ותיקון וכן הלאה. אבל דבר ראשון שהצדיק פועל אצלנו, מעורר בנו את הנקודות הטובות. מזכיר לנו
מזכיר לנו, מאיר בתוכנו את הנשמה העצומה והקדושה שיש לכל יהודי, ומתחיל לעורר בתוכנו, ואחר כך, אחרי שזה מתעורר, אז רבנו אומר, אז עכשיו תחזור בתשובה. אבל לפני זה אדם לא יכול לחזור בתשובה. אדם יהיה עצוב, יהיה מדוכא. אז זה נקרא ההסתכלות בעין טובה. זה לראות את הנקודות הטובות. היום רבנו כבר אמר את זה. אי אפשר להילחם בכל העצבויות, בכל המשברים, בכל הדיכאונות שאומרים על האדם, אם אדם לא יבין וידע, אני כן טוב. מה, יש לי יצרה? בסדר, יצרה הוא לא טוב. לא מלמדים זכות על היצרה. אנחנו מלמדים זכות על עצמנו. וכן הלאה רואים אחד בשני את הנקודות הטובות האלה. אומר רבי נתן, אם היינו יכולים, ללכת עם עין טובה, 10 אנשים שהיה להם שלמות עין טובה. בכל דבר היו יודעים למצוא את העין טובה. אומר, זה המניין שאומר הזוהר הקדוש שהביא את הגאולה. מספיק 10 אנשים שיכולו לדון רק לקו זכות ולראות את הנקודה הטובה בכל דבר ודבר, אז אומר רבי נתן, כתוב בזוהר הקדוש, חדה בי כנישתה יביאו את הגאולה. חדה בי כנישתה זה מניין, לא צריך יותר ממניין, אבל שיהיה להם עין טובה. זה הנקודה. העין טובה זה לב טוב. זה אומר, כתוב בפרקי אבון, רבן יוחנן בן זכאי אומר, הוא מוצא אני דברי רבי אלעזר בן ערך, שאמר, מהי המידה הטובה ביותר שיהיה לאדם, לב טוב, אומר, אני מוצא שאת דבריו החשובים ביותר, המעולים ביותר מכולם, לב טוב. שמה, זה כתוב בפרקי אבון. אומר על זה, הבני שכר, חידוש נפלא מאוד. זה קשור לימים שאנחנו נמצאים עכשיו. עכשיו זה הימים של לב טוב. מלג בעומר עד שבועות, אומר הבני שכר, זה הימים שמאיר בעולם לב טוב. למה? אומר הבני שכר, עד לג בעומר, אנחנו יודעים, יש הרבה ימים של דין, של קושי, כל זה למה? למה יש כאלה ימים של דין? כדי לתקן את מה? את הלב שלנו. צריך לתקן. אז כמה ימים יש עד לג בעומר? 32, כמניין לב. מלג בעומר עד שבועות, כמה הימים יהיה נשאר? 17, כי יש 49, פחות 32, 17, כמניין טוב. לב טוב זה כל ספירת העומר. עד לג בעומר אנחנו מתקנים את הלב. אבל מלג בעומר, רבי שמעון בר יוחאי מתחיל להעיר לנו את הטוב שיש בעולם. אז עכשיו אנחנו כבר בלב טוב. אז לב טוב זה עין טובה. משם נמשך לראות את הנקודות הטובות. אז הסיפר לי, היום הגיע ליהודי, אמר לי, תשמע, אתה לא יודע מה קרה לי, מה שעבר עליי. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, תשמע, התגבר על היצר הרע. בסך הכל יהודי, שומר תורה ומצוות, התגבר על היצר הרע, הלכתי אתמול לים. אמרתי לו, טוב, מה קרה בים? הוא אומר, לא, אני לא עשיתי שום דבר. אבל הוא אומר, אתה יודע, אני רוצה להגיד לך משהו. תראה, אני הייתי באומן, אני לפעמים גם מתבודד. ותראה איך היצר הרע התגבר עליי שלקח אותי לים. אז הגעתי לים, אז התחלתי להסתכל סביבי לאנשים שהם מסתובבים שם. אז אמרתי לעצמי, הוא אומר ככה, אני אמרתי לעצמי, איך הם לא הסתובבו פה? אם אני שיודע שהייתי אצל רבנו, ואני לפעמים גם זוכר להתבודד, אם כל זה היצרה שלי היה יותר חזק ממני, לקח אותי למקום הזה, אז איך הוא לא יביא אותם למקום הזה? מה, הם הנושאים גמורים. אז מתוך זה הוא התחיל לבוא בטענות לקדוש ברוך הוא. הוא אמר לקדוש ברוך הוא, תראה, איזה טענות יש לך כנגדם? תראה, אני רואה, היצרה יותר חזק ממני. אמרתי לו, תדע לך, משמיים הקדוש ברוך הוא לקח אותך לים רק שתגיד את הדברים האלה. עכשיו ליבת הזכות על כל עם ישראל, תחזור הביתה. עכשיו אתה יכול לחזור הביתה. זה לב טוב, זה עין טובה. זה הנקודה, לראות את הנקודות הטובות. אז זה מה שאומר רבי נתן. אם יהיה 10 אנשים שיש להם עין טובה לדון, הכל לקו זכות, תבוא, זה מה שהמשיח מחכה, רק למניין הזה. אז הם נכנסו, התחילו את החתונה, הזוג, הבן והבת, ואז היו שמחים מאוד. כי עניין החתונה זה שמחה גדולה מאוד. צריך לדעת, ורבי נתן שואל את השאלה הזאת. הוא אומר, שמתחתנים, אתה רואה, יורד פתאום אור של שמחה. הוא אומר, למה שמחים? מה פתאום יורד? האור הזה של השמחה בחתונה, זה באמת בא משמיים. אומר רבי נתן, למה שמחים? אז הוא אומר, שמחים, כי אומרים, בשמיים אומרים, אולי הזוג הזה יביא את הנשמה של המשיח. אז ככה אומר רבי נתן, לכן שמחים בחתונה. אז בכל חתונה יורד אור של שמחה. יורד אור של שמחה, וכשהם היו שמחים, אז אומר רבנו, התחילו לזכור את החסדים שעשה עמהם השם יתברך באותם ביער.
והיו בוכים והיו מתגעגעים מאוד. איך לוקחים לכאן את הקפצן הראשון העיוור שהביא לנו לחם ביער? הבן אומר פה, מלמד אותנו פה יסוד מאוד גדול. אומר הבנו, בשעה שאדם מצליח, חתונה זה הצלחה, זה עלייה, זה אור, אדם זוכה לקבל. בשעה שאדם מצליח, הוא באמת, באמת, כולם רוצים להצליח, וזה אמת גם להצליח. בדברים אמיתיים, זה אמת להצליח. אבל עם כל זה צריך לדעת כלל גדול. ברגע שאדם מצליח, מיד בא יצר הרע. יש יצר רע, לכל מצב יש יצר רע, יש יצר רע של הצלחות. מה זה היצר רע של הצלחות? היצר רע של הצלחות זה גאווה. אדם, ברוך השם, זכה ללמוד, זכה ללמד, אולי לעסוק בזיכוי הרבים, לעשות חסדים, או איזשהו עניין אחר, הוא ברוך השם הצליח, ואנחנו, כמו שאמרנו, להצליח זה דבר טוב. אבל צריך לדעת, מיד בזמן ההצלחה, יש יצר רע מיוחד של הצלחה. מה זה היצר רע של הצלחה? מתחיל להכניס לאדם גאווה. תסתכל, תראה ש... ספק אם יש בדור עוד אחד כמוך. אתה עכשיו, עכשיו אתה מתחיל להתגלות. אשרי הדור שככה לו. מה זה שהדור הדור שככה לו? שהנשמה שלי ירדה לדור הזה. זה, האדם לא צריך יותר משתיים, שלוש הצלחות רצופות כדי להרגיש שהוא מתקן את כל עם ישראל בדרך לגאולה. עוד שלוש הצלחות הוא המשיח בעצמו. זה מאוד קל. זה, לא, זה דרך מאוד קלה להגיע למקום הזה. למה? יש יצרה מיוחד על הדבר הזה. זה יצר רע מיוחד על הדבר הזה. אומר רבנו, מה לעשות? האנשים, הרבה פעמים, אדרמה, מקבלים נקודת אמת, פחדים כבר לפעול פעולות, להצליח. אבל באמת, רבנו אומר לנו מיד גם, רבנו מיד גם אומר לנו את העצה. אומר לנו, מה העצה? התחילו לזכור את החסדים שעשה עם המשם התברך ביותם ביער. שאדם מצליח, לא לברוח מהצלחה. הצלחה זה דבר טוב. אבל ברגע שאדם מצליח, שמיד אדם יזכור את החסדים שהקדוש ברוך הוא עשה איתו ביער. מה זה עשה החסדים? תזכור שאתה היית במקומות כאלה ובמצבים כאלה, שאם הקדוש ברוך הוא לא היה מושיע אותך, והוא רחום רחפר אבון, איפה היית יכול להיות עכשיו? זה, יש, אולי היית סגן ראש הממשלה, אולי היית ראש כנופיית מבריחי סמים בדרום אמריקה. אי אפשר לדעת. כל אחד יודע בנפשו איפה הוא היה יכול למצוא את עצמו לולא החסדים של הקדוש ברוך הוא. זה, כל אחד יש את הנקודה הזאת. אומר פרי הארץ, שלכל יהודי יש ידיעה שהוא יכול להיות במקומות הכי נוראים שיכול להיות, ואם הקדוש ברוך הוא היה מציל אותו, אז הוא היה שם במקומות האלה. אז אומר רבנו, תתחיל לזכור שבעצם לולי שהקדוש ברוך הוא עזר לך, וברוך השם עכשיו אתה במקום הטוב, אתה בהצלחה, לולי זה, אתה עכשיו היית אולי יורה באנשים, אולי מבריח סמים, אולי שיגעון אחר בכדור הארץ. אז זה, אומר, רבנו מלמד אותנו פה יסוד מאוד גדול. רבנו אומר, ברגע שאתה נזכר בזה, ואתה אומר לקדוש ברוך הוא תודה, שהבאת אותי למקום הזה, מיד אתה מנטרל את העניין של הגאווה. לכן לא צריך לפחד מהיצרה של גאווה. לדעת, בזמן ההצלחה יש יצרה של גאווה, מיד שאתה מצליח, תעשה 5 דקות התבודדות, אחרי זה, תגיד לקדוש ברוך הוא, אם אתה לא היית עוזר לי, אני עכשיו הייתי יכול להיות שהייתי יורה באנשים. לא יורה באנשים, הייתי יכול להיות באיזה בור אחר או באיזה שיגעון אחר. מה שאני לא נמצא שם זה רק בגלל שאתה ריחמת עליי, הבאת אותי למקום הזה. ותודה לך. ברגע שאדם אומר את זה, מיד הוא תיקן את העניין של הגאווה. זה התיקון של הגאווה. לכן לא צריך לפחד להצליח. עד רבה. עכשיו זה גם, הצלחה זה דבר טוב, למה? על כל הצלחה אפשר להגיד תודה. אז אפשר להרבות בתודה. וזה טוב להרבות בתודה. אז זה דבר ראשון שרבנו אומר. אבל רבנו אומר עוד דבר. רבנו אומר, והיו מתגעגעים איך לוקחים לכאן את הקפצן הראשון שהביא לנו לחם ביער. שהם נזכרו, דבר ראשון הם נזכרו בחסדים של הקדוש ברוך הוא. הם הבינו, הקדוש ברוך הוא ריחם עלינו. עזר לנו. לכן אנחנו זוכים עכשיו להיות במקום אחר לגמרי. אבל הם נזכרו בזה בעוד דבר. בקפצן העיוור שנתן להם לחם ביער. אומר, פה רבנו אומר נקודה מאוד עמוקה. רבנו אומר שיש בירור גדול בהבנה ובדעת שלנו להבין שעשייתא דשמיא ומה שאנחנו זוכים לקבל ולהצליח זה בזכות צדיקים גדולים מאוד שמסרו את הנפש עבורנו. מה הכוונה? בשיחות הר"ן רבנו אומר, כמובן, אומר כל התקרבות לצדיק זה טוב, אבל צריך להתקרב עם דעת. להתקרב עם דעת, הכוונה,
זה להבין את העניין של הצדיק. העניין של הצדיק זה תורה, זה צריך ללמוד את זה, צריך להבין את זה. אז זה הרבה דברים יש בזה, אבל אחד הדברים זה לדעת שבזכות שהצדיקים מוסרים את הנפש ומקבלים על עצמם איסורים מאוד מאוד גדולים, בזכות זה הקדוש ברוך הוא מושיע את עם ישראל. ואת הישועות שלנו, כל יהודי, היום בבוקר אדם כאן פתאום ברגע אחד, וברוך השם היום זה קורה הרבה, אדם הופך את כל החיים שלו, פתאום מתעורר בהתעוררות חדשה ומשנה את כל הדרכים של החיים שלו והולך בדרך חדשה. אנחנו לא יודעים איך זה קורה. הפשוט מתקיים, פתאום אדם קם בבוקר ודרך חיים חדשה. אז כתוב בספרים הקדושים שאנחנו צריכים לדעת שיש זכות שעוררו אותנו משמיים, שמעוררים אותנו, מקרבים אותנו. ומהי הזכות? שהצדיקים מקבלים על עצמם איסורים. בזכות האיסורים שצדיקים מקבלים על עצמם, בזכות זה אנחנו זוכים להתעורר בתשובה. וזה רבנו ארי כותב בשער הכוונות, אומר כמה עם ישראל צריך להודות לרבי עקיבא וחבריו עשרת הרוגי מלכות. אומר רבנו ארי הקדוש, שבזכות המיטה הנוראית שקיבל על עצמו רבי עקיבא, למות באהבת השם, בייחוד השם, להגיד שמע ישראל, אומר כל יום ויום, אומר רבנו ארי, כל יום ויום, הקדוש ברוך הוא מוציא נשמות מהקליפות, מהסטרא אחרא, שבויות במקום נוראי, ומחזיר אותם בתשובה, ומחזיר אותם לקדושה. רבנו ארי אומר, כל יום ויום יש את התיקון הזה. וכך עוד ועוד צדיקים במשך הדורות מקבלים על עצמם איסורים. אומר הרמח"ל, אפילו משה רבנו, בעולם איפה שהוא נמצא, שעוד שאנחנו, אין לנו שום השגה בזה, אומר הרמח"ל, במאמר שנקרא קינת השם צבקות, עד היום משה רבנו מקבל על עצמם איסורים, לפי בחינתו, כדי לעזור לעם ישראל. וזה סיפורים על עוד ועוד צדיקים. מי מקבל הכי הרבה איסורים על עצמו? כתוב בספר ישעיהו, המשיח. הנשמה של המשיח מקבלת איסורים נוראים. אומר, כתוב בספר ישעיהו, והוא מוכה אלוהים, בזוי אדם, אומר, לא תואר לו ולא מראה, ולא מראה לו. אז עד כדי כך, כתוב בספר ישעיהו, פרק נון ב', שאנחנו נגיד על המשיח, אם הוא קבל כאלה איסורים, סימן שמגיע לו. ואומר הנביא ישעיהו, והוא מחולל מאבונותינו. מה מחולל מאבונותינו? הוא נהיה חולה מהאבונות שלנו. כל מה שעובר עליו, זה הוא לוקח את האבונות שלנו עליו. אז הוא אומר, הזוהר הקדוש, שלפני הגאולה, הקדוש ברוך הוא מכביד את עולו עליו, עד ששם עליו שרשראות של ברזל ומוטות של ברזל, עד שהוא כבר מתחיל לצעוק צעקות, שהוא כבר לא יכול לסבול את זה. המשיח בעצמו, כתוב בזוהר הקדוש. דברים נוראים. המשיח ודאי לא צריך את זה בשביל עצמו. וגם לא משה רבנו ודאי, לא ה-13 שנה של האיסורים במערה של רבי שמעון בר יוחאי, רבי עקיבא. כל זה, זה לעזור לנשמות ישראל. אומר רבנו, יש בזה התיקון דעת גדול מאוד אצלנו, להיות אסירי תודה, להכיר טוב לצדיקים שכל כך מסרו את הנפש בשבילנו. רבי שמעון בר יוחאי 13 שנה למד תורה קבור בתוך חול כדי לעזור לעם ישראל לצף הדורות. וכן הלאה, כל הצדיקים. לכן אומר רבנו שצריך שמודים לקדוש ברוך הוא על הניסים שהוא עושה, בד בבד גם צריך לזכור כמה מסירות נפש הצדיקים מסרו עבורנו, ולהודות לקדוש ברוך הוא ולהודות לצדיקים. שיהיה לנו הכרת הטוב, שנדע שכמה הם עזרו לנו. ואז מיד האדם מרגיש, זוכים לפעמים לקבל הערה, האדם מרגיש געגועים. מרגיש געגועים אל הצדיק. אז רבנו אומר, והיו מתגעגעים מאוד, שמקבלים את ההערה של הנשמה של הצדיק, אז האדם רוצה מאוד להידבק בזה, אדם רוצה מאוד להתקרב לזה. אז היו מתגעגעים מאוד ואמרו, איך לוקחים לכאן את הקפצן הראשון שנתן לנו לחם שהיינו ביער? אבל תכף ומיד, בתוך שהיו מתגעגעים אחריו, ענה ואמר הנני, הנה באתי אצלכם אל החתונה. זה כלל גדול מאוד, זה יסוד מאוד גדול. כשאדם מרגיש רצונות וכיסופים להתקרב לצדיק, מיד הצדיק מגיע אליו. אם לא בגשמיות, ברוחניות. הנשמה של הצדיק מתחילה להעיר לו. לכן רבנו אמר, כמה חשוב היסוד הזה, הרי אני מקשר את עצמי עם כל הצדיקים, לקרוא את שמות הצדיקים, לעורר את הגעגועים, את הקשר הפנימי שלנו בתוכנו עם הצדיקים. ברגע שאנחנו מעוררים את הקשר הפנימי עם הצדיקים, מיד הנשמה של הצדיק מאירה לנו. אומר אור החיים הקדוש, בפירוש של התורה בחומש בראשית,
אומר, אדם מדליק נר בבית לצדיק, הנשמה של הצדיק מהירה מהירה לו בתוך הבית. לכן זה עת רצון מאוד גדולה. אדם יש לו דינים שידליק נרות לצדיקים. ידליק לרבנו, לרבי שמעון, ליוסף הצדיק, מדליק נרות לצדיקים, מיד האור של הנשמות של הצדיקים מתחיל להעיר אצלו בבית. זה מה שאומר, הנה באתי, מתוך הגעגועים הוא מיד מגיע הצדיק. אבל הוא אומר להם, עכשיו הוא אומר להם, אני כשהייתם ביער, ברכתי אתכם שתהיו סקנים כמוני. אבל עכשיו אני נותן לכם את זה במתנה גמורה. עכשיו זה כבר לא ברכה, עכשיו זה מתנה. אני נותן לכם במתנה גמורה שתהיו סקנים כמוני. וזה כמובן שיש בזה אין סוף סודות, מה זה הברכה, בהתחלה הוא מברך אותם, אחר כך הוא נותן להם את זה במתנה. קצת נסביר מה הכוונה שתהיו סקנים כמוני. בדרכי הקדושה, להיות זקן זה תכלית, זה הדבר הכי טוב. מה זה זקן? כתוב שיש, בתוך הקדושה, כשאדם נכנס לתוך הקדושה, יש מדרגות, ואנחנו רוצים לעלות בהן. המסביר, הזוהר הקדוש, שיש מדרגה שנקראת מלכות. מלכות זה המדרגה שאדם עובד את הקדוש ברוך הוא, אבל לא מרגיש אור, לא מרגיש טעם, לא מרגיש איזה חיות, אבל הוא, ברוך השם, זוכה לעבוד את הקדוש ברוך הוא. זה מלכות. אחר כך אדם זוכה לעלות, אז הוא מתחיל להרגיש הערה של חיות, שמחה, אהבה, אז הוא עולה מדרגה. זה נקרא, קוראים לזה בקבלה, קוראים לזה שעכשיו הוא עלה מדרגה. זה מדרגה שנקראת תפארת. הוא עלה לתפארת. אחר כך אם האדם זוכה, הוא עולה לעוד יותר גבוה. זה נקרא חוכמה ובינה. זה אבא ואמא, זה חוכמה ובינה. מה זה חוכמה ובינה? שאדם מתחיל לקבל שכל חדש, מתחיל לקבל השגות. הוא מתחיל לעבוד את הקדוש ברוך הוא מתוך השגות. זה כבר מדרגה גבוהה, זה מדרגה של צדיקים. עדיין זה לא התכלית. התכלית זה לעלות למדרגה שנקראת כתר. כתר זה נקרא סבא. זה סבא, סבא דה סבין. הוא סבא. הסבא זה נקרא מדרגת הכתר. זה נקרא להיות זקן שבקדושה. זקן שבקדושה זה לא עניין של גיל. זה עניין של מדרגה רוחנית. במדרגה רוחנית, שלמעשה התכלית של כל הנשמות, זה אומר רבנו אריה הקדוש, הכל שנזכה להיות זקנים, הזקנים האלה שבקדושה. כשהאדם זוכה להגיע למדרגה הזאת, זה מדרגה רוחנית מאוד גבוהה, שהוא מתחיל להסתכל על כל החיים, על כל המציאות, ממקום אחר לגמרי. יש לו הרבה סובלנות, הרבה אורך רוח, הרבה רחמים, הרבה תיקונים שהוא יכול להמשיך ולגלות בעולם, הרבה דעת שהוא יכול לגלות בעולם. למעשה, הסבא, זה נקרא הזקן, הוא מתקן את העולם. לכן רבנו אומר, בחיים מוהר"ן, אני סבא דה סבין, אני הזקן שבזקנים. אני מחלק את מדרגות הזקנים לכולם. לכן זקן זה מדרגה מאוד מאוד גבוהה, שבמדרגה הזאת יש כמה וכמה בחינות במדרגה הזאת. אז רבנו אומר לנו כך, הוא מלמד אותנו פה כלל ויסוד מאוד גדול. המפגש הראשון שהם היו קטנים ביער, אז הקפצן ברך אותם ואמר להם שתהיו זקנים כמוני. אבל זה ברכה. מה זה ברכה? הוא המשיך עליהם איזושהי בחינה של הערה, אור, איזו בחינה שהם יתחילו להרגיש מה זה להכיר מה זה זקן, אבל אחר כך עבר הרבה שנים עד שהם פגשו אותו עוד פעם. עברו הרבה שנים. מה הם עשו כל השנים האלה? כל השנים האלה הם עבדו, הם היו קפצנים, אז הם עבדו את הקדוש ברוך הוא. בתפילה, במצוות, בלימוד התורה, התחזקו בשיחות חברים, זה כל השנים. אחרי כל השנים שהם עברו, בא אליהם הקפצן עוד פעם, הצדיק מתגלה פעם נוספת לאדם, ואומר לו, בפעם הראשונה שפגשתי אתכם, זה היה לפני שאתם עבדתם על עצמכם. עזרתי לכם, המשכתי לכם בחינה של זקן. אבל זה רק היה רק בשביל לעורר אתכם לעבודה. אבל עכשיו, שעברתם את כל מה שעברתם, זה אומר להם, עכשיו אני נותן לכם את זה במתנה גמורה. עכשיו אתם תהיו זקנים כמוני. פה הצדיק לוקח את האדם ומעלה אותו למדרגה שלו להיות הזקן. זקן, כמו שאמרנו, זה לא גיל. זקן זה מדרגה שאדם יכול להתחיל לראות את כל העולם, את כל החיים, את כל המציאות שלו, דרך המשקפיים של האמונה. הוא רואה את הקדוש ברוך הוא בכל דבר. לכן הוא מתחיל לרחם על העולם, יש לו סבלנות, הוא יכול להכניס רצונות, ללמד וכן הלאה. אז כל זה נקרא זקן שבקדושה. אז בפעם הראשונה זה ברכה. זאת אומרת, הוא נתן להם הערה מזה, אבל הם היו צריכים לעבוד הרבה שנים על זה.
אחרי שהם עבדו כל הזמן הזה, עכשיו הוא יכול לתת להם את זה במתנה גמורה. עכשיו הוא אומר להם, עכשיו אני מעלה אתכם למדרגה שלי. אז זה קשור מאוד עכשיו גם לימים שבו אנחנו נמצאים. כי יש, זה כתוב, הזוהר הקדוש ורבנו הרי מסבירים שיש השלושה זמנים שנקראים פסח, ספירת העומר וחג שבועות, זה מהלך אחד, שבספירה, בפסח, בליל הסדר, והקדוש ברוך הוא מאיר לנו אור גדול מאוד. אור של חסדים, איך זה נקרא אור של החסדים שהוא מאיר לנו? אור של הזקן. זה כתוב בספרים הקדושים. אז הוא נותן לנו במתנה, האור הרוחני של ליל הסדר, זה האור של הזקן. אבל זה מיד מסתלק מאיתנו. אחרי 24 שעות זה מסתלק, מתחיל ימי ספירת העומר. זה העבודה שאנחנו עובדים על המידות. שאנחנו זוכים לעבוד כל ימי העומר על המידות, מגיע חג שבועות. אומרים חז"ל, מה זה חג שבועות? חג שבועות זה נקרא סוד הכתר. סוד הכתר העליון, זה הזקן, עכשיו בחג שבועות, עם ישראל מקבל את המדרגה הזאת במתנה. כל העניין של שבועות זה, שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, בזכות הימים האלה שעברנו, בימי העומר, הוא נותן לכל אחד מאיתנו מתנה, מדרגה חדשה בבחינת הזקן. אז לא, עדיין לא בשלמות, אבל לכוון, שמגיע חג שבועות, אנחנו הופכים להיות, אחרי חג שבועות אנחנו מתחילים להיות זקנים. אבל זקנים שבקדושה. זקנים שבקדושה, אחר כך אנחנו נראה שזה הכי הרבה חיות יש לזקנים שבקדושה. זה בהמשך הסיפור. רבנו מלמד אותנו את הנקודה הזאת. אז הזקן הזה, זה נקרא מדרגת הכתר. ורבנו הרי הקדוש אומר שבחג שבועות, כל הלילה, למה לומדים תורה כל הלילה? אם מי שקשה לו, יש מהשיעורים, קשה לו, שיתבודד, להשתדל לא לישון בלילה הזה. כמה שאדם יכול, שישתדל לא לישון באותו הלילה. למה לא לישון? אומר רבנו הרי הקדוש, איך שמתפללים ערבית, נכנס חג שבועות, מתחילים משמיים להאיר בעולם את הארת הכתר. הזקן, הזקן שבקדושה מתחיל להאיר. כל הלילה עד עלות השחר, כל הזמן מאיר עוד ועוד. מצטרף, הולך ומצטרף, עוד ההערה הגדולה הזאת. ברגע שאנחנו זוכים להיות ערים באותו הלילה, אז מה אנחנו פועלים בזה? אנחנו מכינים את עצמנו לקבל את האור של הזקן. זה מה שרבנו אומר. הנה באתי אצלכם אל החתונה, הקבצן העיוור, שזה הזקן שבקדושה, זה קורה בליל שבועות. בליל שבועות כל יהודי מקבל את זה. מתי גומרים לקבל את זה בשלמות? בעלות השחר הולכים למקווה. אומר רבנו הרי הקדוש, בשעה שטובלים במקווה, בטבילה הזאת, זה טבילה לא טובלים בה. נראה שאנחנו טובלים פה במים, באיזה מקווה, פה בעולם הזה. אומר רבנו הרי, אתה טובל במקווה עליון מאוד. הנשמה שלך עכשיו טובלת בעולם גבוה מאוד, ואתה מקבל בשלמות את הארת הכתר. זה בטבילה במקווה. אז הזוכים לקבל את כל המתנות האלה, זה זוכים לקבל את זה בליל שבועות. בליל שבועות זוכים לקבל את זה. אז אנחנו מקבלים את הארת הכתר. אבל מה קצת נסביר שנדע לכוון, על מה אנחנו צריכים לכוון בשבועות שמקבלים את הארת הכתר, מה זה? אז יש בזה כמה וכמה בחינות. הדבר הראשון זה הארת הכתר זה להפוך ברוגז רחם תזכור. להפוך את כל הכעסים שלנו, את כל ההקפדות שלנו, לעין טובה, לרחמים, ללימוד זכות. אתה כועס עליו, הוא באמת לא יתנהג איתך בסדר, אבל תסתכל, מי ידע איזה, כמה הוא אנוס וכן הלאה. זה נקודה אחת, להפוך כעס לרחמים, זה נקרא הארת הכתר. אבל יש עוד דבר, שהוא השורש של הבחינה של הכתר זה, שאדם נמצא בכל מיני חושך, כל מיני מצוקות, עובר על כל אחד מה שעובר, ולפעמים פתאום מאירים על האדם, פתאום מאירים לו בתוך הלב איזה אור שנותן לו כוח, נותן לו... מחזק אותו, הוא קם על הרגליים וממשיך הלאה. אומר רבנו, שזה נקרא הארת הכתר. זה הארת הכתר, מה שאדם מקבל בדור שלנו, בכאלה הסתרות, מקבל פתאום כוח להתחזק ולהמשיך הלאה, וזה הארת הכתר. לכן, מגלה לנו רבנו הרי קדוש, יסוד מאוד גדול. את כל ההארה, כל שורש הארת הכתר, מתי מקבלים? חג שבועות. למה מקבלים את זה? זה שאלה שרבנו הרי שואל, למה מקבלים את זה בחג שבועות? למה הוא שואל את השאלה הזאת? כי רבנו הרי אומר, מה יותר גבוה? איזה קדושה? שבת או יום טוב? מה יותר גבוה? ידוע, קדושת שבת יותר גבוה מקדושת יום טוב. בשבת, רק בסוף שבת, במנחה של שבת, מקבלים, זה נקרא חצי הארת הכתר.
פה בחג, חג שבועות שזה יום טוב, כבר בלילה אתה מקבל את כל הערת הכתר. שואל רבנו הרי קדוש, איך זה יכול להיות? הרי אם אתה בשבת, אתה מקבל חצי כתר, איך, בסוף השבת, איך אתה מקבל בתחילת חג שבועות כבר את כל הערת הכתר? בלילה מקבלים את כל הכתר. שאלה שרבנו הרי הקדוש אומר. אומר, למה הקדוש ברוך הוא עושה את זה? אומר, בכיוון שהוא זוכר, הקדוש ברוך הוא נזכר, ביום הזה נתתי לעם ישראל את התורה, נתתי להם את הבת שלי. כי פה הייתה החתונה הקדושה ביני לבינם, מאהבת ישראל, הוא נותן לנו את הערת הכתר בליל שבועות, בחג שבועות. אז זה צריך לזכור שהערת הכתר זה נקרא לא להתייאש בשום מצב. לקבל את הכוח הפנימי הזה, שלא להתייאש בשום מצב, זה נקרא הערת הכתר. אז זה מקבלים בחג שבועות, טוב לכוון על הדברים האלה. בעזרת השם, שבוע הבא נזכה, נמשיך קצת לדבר על הנקודה הזאת, על התיקון העצום והנפלא שנעשה בחג שבועות, שאפילו בשבת אין כזה אור גדול כמו שיש בחג השבועות. עכשיו, רק לסיום, רצינו להגיד משהו. ברוך השם, בחסדי השם עלינו, וכיוון שאנחנו משתדלים מאוד לעסוק בהפצה ובקירוב, אז היצר לא שתק. לא, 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 לא שתק בעבר, גם לא שותק בעובר. ועושה את כל מה שביכולתו רק להכביד, בכל דרך אפשרית. ואחד הדרכים, כבר חז"ל כבר גילו לנו שזה יהיה אחד הדרכים הקשים, זה בעניין של ממון. בעניין של ממון, וברוך השם, הגענו למצב של קושי מאוד מאוד גדול בממון. לכן, כל מי שיכול, אחד המרבה, אחד הממית, רק לכוון, לבוא להבין שבשמיים, מי שיכול, תמיר בעזרת השם, יאסוף, פשוט זה מקביט לעבור איזשהו גל. יש עוד הרבה גלים, אבל נעבור גל אחד. רק אני רוצה להגיד לכם משהו. לפני חודש הלכתי לאחד המקובלים בירושלים, אמרתי לו, על מה ולמה? סיפרתי לו, מה עובר? אמרתי לו, למה זה קורה? אולי צריך לתקן משהו? אז הוא הסתכל עליי ככה, אני אמיתי שזה היו שניים, ולא ביחד, בנפרד. הסתכל עליי בחייר ואמר לי, מה אתה רוצה? גם תפיצו תורה וגם יהיה לכם המון, זה לא הולך ביחד. זה היצר הרע לא מוכן לכזה דבר. אז זה צריך לדעת שברוך השם, הקשיים גדולים מאוד, לכן כל מי שיכול לעזור פה, כל מי שיכול לעזור פה, תבוא עליו הברכה. ואני רק רוצה להגיד לכם משהו, שהרב ברלנד אמר לי לפני כמה חודשים, והרב שלום ארוש אמר לי את זה אחר כך, ועוד מישהו אמר לי, שברגע שיעזרו לממון, כל מי שנותן, שיראה את זה כפדיון גמור. זה אין שום ספק שמי שיעזור פה בממון יכול וצריך לכוון על זה על פדיון, ויראה ישועות מהדבר הזה. הרב אמר לי, האדם שייתן עכשיו ממון, מדוע? כי זה מלחמה. זה שאין ממון זה לא טבעי, זה כן צריך להיות. פשוט, לא צריכים עושר גדול, צריך להיות. רק רואים מכל הצדדים, מכל הכיוונים, היצר הרע נלחם בכל כוחותיו. ויש דברים של הרבה פעולות של זיכוי הרבים עומדים, פשוט נמנעים כרגע בגלל הדבר הזה. לכן כל מי שעוזר שידע, כפשוטו הוא פועל, ממש פועל, שנוכל להמשיך בפעילות. לכן לכוון על זה על פדיון, הרב אמר לי להגיד שכל מי שיעזור בזה, ממש יהיה לו הרבה הרבה ישועות. תבורכו.